יאנוש קורצ'אק נולד כהנריק גולדשמיט ב-22 ביולי 1878 למשפחה יהודית מתבוללת בוורשה שבפולין. לאחר מותו של אביו בעקבות מחלה ממושכת, הורע מצבה הכלכלי של המשפחה, ועל מנת לסייע בפרנסת הבית, החל קורצ'אק ללמד שיעורים פרטיים והפך למפרנס היחיד של אמו, אחותו וסבתו. הסביבה המשפחתית שבה גדל השפיעה ללא ספק על התפתחותו האישית ועל המודעות והרגישות שלו לבעיות חברתיות. בשם העת יאנוש קורצ'אק הוא השתמש לראשונה בשנת 1898 בתחרות ספרותית. קורצ'אק למד רפואה באוניברסיטת ורשה והתמחה ברפואת ילדים, ובמקביל כתב עבור מספר עיתונים פולנים. במהלך מלחמת רוסיה-יפן שירת קורצ'אק כרופא צבאי, ובשנים אלו הוא הגיע למסקנה כי הוא מעדיף להיות מחנך מאשר רופא, וכי זו הדרך שבה הוא רוצה לתרום ולהשפיע לעולם. בשנת 1912 הוקם בית היתומים ברחוב קרוכמלנה 92 בוורשה, וקורצ'אק נתמנה למנהל. אישיותו הרב גונית של קורצ'אק כסופר, כרופא ילדים וכפדגוג הובילה לשיטתו החדשנית ולמהפכה שהוא חולל ביחס לילדים, ואשר באה לידי ביטוי בצורות מגוונות בבית היתומים אותו ניהל. בשיטתו החינוכית דגל קורצ'אק בחינוך דיאלוגי, שבו יש להעצים את הילד, לחנך אותו לערכים ולתת לו את מיטב הכלים לפיתוח כישוריו האישיים ולמידה עצמאית. בית היתומים מתנהל על פי תוכנית של רפובליקת ילדים, שבמסגרתה פרלמנט, בית משפט ועיתון. כסגניתו וכאם הבית מינה קורצ'אק את סטפניה וילצ'נסקה, סטפה, שהאמינה באותה משנה חינוכית כמוהו והפכה ליד ימינו. במקביל לעבודתו בבית היתומים, ייסד קורצ'אק עיתון ילדים פולני בשם מלי פשגלונד, הסקירה הקטנה, והייתה לו תוכנית רדיו משלו שבה ענה לשאלות מאזינים בנושאי חינוך. עבודתו של יאנוש קורצ'אק עם ילדים אפשרה לו ליישם את השקפותיו החינוכיות, אך ההשפעה הגדולה ביותר שהייתה לקורצ'אק בחייו ובדורות הבאים הייתה כסופר. הוא כתב למעלה מ-20 ספרים, רבים מהם עוסקים בזכויות המגיעות לילדים ובחוויה של ילד בעולם המבוגרים. בשנת 1939, עם פרוץ מלחמת העולם השנייה, נכבשה פולין על ידי הגרמנים. בחודשי הכיבוש הראשונים גדל מספר החניכים בבית היתומים, מכיוון שהיה צורך לקבל ילדים שאיבדו את יקיריהם בזמן ההפצצות. כאשר הוקזו היהודים על ידי הגרמנים בגטו ורשה, נאלץ בית היתומים לעבור לגטו. למרות שהוצע לקורצ'אק כמה פעמים מחסה בצד הארי, הוא סרב בכל תוקף להצעות אלו, מכיוון שחש כי הוא אינו יכול לנטוש את ילדי בית היתומים. גם בגטו, חרף תנאי החיים הקשים, קורצ'אק נשאר נאמן לערכיו, והמשיך לפעול למען הילדים. הוא חש אחריות עצומה לילדי בית היתומים, והשקיע את מירב המאמצים לדאגה לכל צרכיהם ולחיזוק כוחותיהם. כל זאת מתוך מחויבות ונאמנות לילדים, לצד המצוקה האישית שלו ומצבו הבריאותי. בית היתומים המשיך לפעול על פי הסדרים שאפיינו אותו בתקופה שלפני המלחמה, והילדים המשיכו ליטול חלק בניהול המוסד ובקיום משפטים ציבוריים בבית הדין של הילדים. בבית היתומים התקיימו הצגות וקונצרטים אשר משכו אליהם את הקהל הרחב, ומדי שבת, לאחר פגישת צוות המחנכים בבית היתומים, היה קורצ'אק נוהג לספר סיפור לילדים אותו בחרו בעצמם. בנוסף, על רקע המציאות הקשה, ולעיתים גם אובדן הערכים שבחוץ, השתדל קורצ'אק כמיטב יכולתו לחנך את הילדים ליושרה ואמת. בחמישה באוגוסט 1942 נשלח קורצ'אק ברכבת לטרבלינקה, יחד עם סטפה ועם כ-12 מחברי סגל בית היתומים וכ-200 ילדים. שם נספו כולם.